טוב, תודה שאתם איתנו. מכירת נכס היא לא רק שאלה של מזל או עיתוי נכון. לנתוני הבית והסביבה יש חשיבות כמובן מכרעת, אבל היערכות מקדימה צפויה להגדיל את הסיכויים של כל מוכר להרשים את הקונים הפוטנציאליים ולגרום להם לשלם כמובן את המחיר הרצוי. רון לנסמן, מנכ"ל ובעלים של חברת לנסמן, שלום, לילה טוב. שלום שני, לילה טוב. מה שלומך? הרבה זמן לא היית אצלי. לגמרי, הייתי קצת בחו"ל, מה נעשה? יא, שיגעון, נהדר, הלכת לבדוק נכסים בחו"ל? תמיד. טוב, בוא ננסה להבין איך ממקסמים את מחיר הנכס לפני מכירה. אוקיי, אז קודם כל יש משפט שאומר, אין שני לרושם ראשוני. ואם אנחנו נדע לארוז את המוצר שלנו, שזה הדירה שלנו, בעטיפה כמה שיותר יפה, זה ישפיע על המחיר של הנכס שלנו. אז יש כמה דברים שיכולים לעזור לנו להעלות את שווי הנכס עם השקעה מינימלית. הדבר הראשון, והוא הכי בסיסי, זה הצביעה של הבית. בית שצבוע ונראה מתוקתק ונקי, מראה שכל שאר הדברים בבית הם תקינים. גם אם הנכס עכשיו הוא ישן לצורך העניין, ברגע שהכל נקי ולבן, זה אומר שככל הנראה גם הצנרת ושאר הדברים במצב שמור. הדבר הנוסף שאפשר לעשות זה להחליף דלתות ופרקטים בכל החדרים. הדבר נותן לוק חדשני יותר, מודרני יותר, ומביא הרגשה שהבית בסוף עבר איזשהו שיפוץ, ונותן מראה חדשני ונעים. ואתה אומר, המחיר הוא לא באמת מחיר השיפוץ, הוא מחיר יחסית נמוך, והמקסום של מחיר הנכס בעתיד הוא יהיה גבוה בהרבה. אם אני רוצה נניח באחוזים, כמה אני יכולה להשביח נכס שעבר את השיפוץ המינימלי הזה, כמו שאתה אומר, של פרקט, של דלתות? אוקיי, אז כמובן, קודם כל זה תלוי באזור. אני יכול להגיד, סביבה בין 2-3% זה יכול לעלות את השווי של הנכס, כי שלושת אלה זה בסוף נותן את הכי הרבה value for money. כי הצביעה זה לא נושא עקר, גם הפרקטי וגם הדלתות, וזה כן יוצר שואו שהנכס חדש ומשופץ, ואפשר לקבל פה את ה-2-3% יותר. מעניין, בוא נדבר קצת על הטעויות הנפוצות שאנשים עושים לפני מכירה. טוב, אז יש לא מעט. נתחיל עם הטעות הכי נפוצה, שהכי הרבה אנשים חוטאים בה, זה להיצמד אחרי הקונים שמגיעים לראות את הבית. נכנס קונה לבית, המוכר נצמד אליו. לשבת לו על הוריד. בדיוק. עכשיו, מעבר לזה שיושב לו על הוריד, גם הקונה מרגיש טיפה פחות בנוח, זה הדבר הפסיכולוגי, אבל הדבר השני הוא זה מקטין את גודל החדרים והנכס עצמו. תחשבי על זה, אם עכשיו אני נכנס לחדר ביחד עם הקונה, החדר אוטומטית הופך להיות קטן יותר. אז טיפ מאוד קטן שעושה הבדל גדול, זה לא להיכנס לתוך החדר, לתת לקונה להיכנס לחדר ולהוביל מה שנקרא את הסיור. מעניין. שאתם נשארים בחוץ, בדיוק. מייצר גם תחושה טובה יותר וגם מגדיל את הגודל. דבר נוסף, הטעות השנייה היא מוכרים שמוכרים יותר מדי. דבר שנקרא אוברסלינג, יכול להתפרש לקונה שבסוף בעל הנכס הוא לחוץ וחייב למכור. הרי בסוף הקונה יודע שהמוכר מוכר את הבית ויש לו אינטרס מובהק למכור את הנכס. אז אם המוכר מתאמץ יותר מדי, אז זה יכול להתפרש כי כאילו זה הקונה היחיד מה שנקרא שהגיע לראות הבית, אז עדיף למכור בנונשלנטיות, ברוגע, לא להראות לקונה שאתם חייבים את העסקה או משהו כזה. וזה יכול לייצר הרגשה אצל הקונה שבונה, המוכר לא מתאמץ אפילו להראות לי את הבית, כנראה יש לו הרבה ביקוש על הנכס. כן, תשמע, יופי של טיפים. טוב, יש כמובן את כל אלה שאומרים שלפני שמגיע מישהו לראות את הבית, תשימו במיקרו איזה עוגה חמה. נכון. לא אמרתי, תשימו נכון. בתנור, אמרתי במיקרו, נכון. תחממו קורסונים, כן. מסכים. זה... מסכים, אגב, מסכים עם זה מאוד. בסוף... תחושה של בית, ריח נכון, של בית. נכון, נכון. אנחנו רוצים לגעת בכל החושים, ובסוף נכון. ריח של אפייה מייצר תחושה של חום, של ביתיות, כן, של משפחתיות, כן. וזה מאוד חשוב. אגב, זה גם... מדבר על נושא של הבישולים. זאת אומרת, אם אני רוצה לשים ריח של אפייה, אז לא לבשל דגים עכשיו ובשר, ודברים חלילה. שבדיוק, אז כן. להימנע גם מזה. כן. טיפ נוסף, כן, ואחרון. שיכול לעזור בדיוק להכנה שלנו, זה להוציא דברים לא רלוונטיים מהבית. אם יש לכם הליכון, איזושהי קורסה כן. ענקית, או מלא צעצועים מפוזרים, כל מה שיכול להקטין את החלל. בדיוק, שימו במחסן. חשוב. רון, תודה רבה. תודה רבה, שני. לילה טוב, שנה טובה.